היי, אני לנה מיינארט ואתם בערוץ מיינארט שואו, בערוץ הכי מעניין ביוטיוב. היום לפי הבקשות שלכם, הכנתי לכם אוסף מהסרטונים המובחרים מהערוץ שלי. סרטון ארוך מורכב מהסרטונים הקודמים כדי שיהיה לכם יותר נוח לצפות בו בטלוויזיה. אז תכינו פופקורן ובואו נתחיל. תגידו, חשבתם פעם שאפשר לגנוב אונייה? כן, אונייה, אונייה אמיתית. אם התשובה שלכם שזה לא, כאילו, קאמון, היא ענקית, איך אפשר לגנוב אותה? אז זה לא נכון, כי לא מזמן כמה שודדים באמת גנבו אונייה, או יותר נכון מחלית, את המחלית הזאת. וכשאמרתי שודדים, לא הגזמתי, כן, שודדים אמיתיים. לא כאלו כמובן כמו בסרטים של שודדי ים הקריביים, כי בחיים אמיתיים אף אחד לא מתלבש בצורה כזאת. בקיצור, בשנת 2017, הקפטן של המחלית הזאת החליט לחסוך בזמן וגם בדלק, והחליטו לעבור ממש ליד אי סוקוטרה. ורק שתדעו, זה אחד המקומות הכי מסוכנים לאוניות, כי שם יש סיכוי ממש גבוה ששודדים יעצרו את האונייה, ותאמינו לי, אף אחד לא רוצה שזה יקרה. וכמו שהבנתם, זה בדיוק מה שקרה למחלית אריס 13. כן, ככה קוראים לה. בקיצור, אין לי מושג למה הקפטן החליט לעבור דווקא שם, כי אם אתה יודע שזה מקום די מסוכן, למה לנסות את המזל? אולי הוא רצה קצת אקשן? אולי הוא רצה שבאמת יחטפו אותו? כי כן, זה בדיוק מה שקרה. כי השודדים חטפו את כולם. גם את הקפטן, גם את הצוות שלו, וגם את האונייה. וכמובן ביקשו כופר. כי זאת בעצם הפרנסה שלהם. הם עושים שוד, חושפים אנשים, מבקשים כסף, וכשהם מקבלים אותו, הם שוב פעם הולכים לעשות שוד. אבל הפעם משהו הלך לא לפי התכנון. כי הסתבר שהאונייה הזאת הייתה של איש עסקים, ממש מוכר, ובעל השפעה עצומה בעולם העסקים. בקיצור, זה היה בן אדם שלא כדאי להתעסק איתו. ומה זה נבלו? הם נכנסו לפאניקה. הם התחילו לפחד שהוא יהרוג אותם. וכדי שזה לא יקרה, הם החליטו לשחרר את האונייה ואת כל הצוות, ואמרו להם לכו מכאן כמה שיותר מהר. אז מה למדנו מהסיפור הזה? שכדאי לפתוח עסק, כי זה עוזר לפתור הרבה בעיות. אריק פרוקופי. נכון, הוא לא נראה כמו גנב, הוא נראה פשוט כמו גבר רגיל, אבל הבן אדם הזה הוא עבריין, והוא העביר יותר משלושה חודשים בבית סוהר, ואתם יודעים למה? כי הוא גנב דינוזאור. כן, שמעתם נכון, לא כסף, לא תכשיטים, לא רכב, הוא גנב דינוזאור. כמובן עצמות של דינוזאור, כי קאמון, הם מתו לפני כמה מיליוני שנה. והוא לא רק גנב אותו, הוא גם מכר אותו במיליון דולר. אוקיי, אבל העסקה הזאת התבטלה בסוף. בקיצור, פעם אריק נסע למונגוליה. הוא רצה לעשות שם טיול, ותוך כדי הטיול הזה הוא מצא דינוזאור. ובמקום פשוט לעבור, הוא חשב, וואלה, איזה כיף, אפשר לקחת את העצמות האלו איתי חזרה לארצות הברית. והוא שם אותם במזוודה, והביא את הדינוזאור המסכן הביתה. אגב, זאת לא הייתה טיסה ישרה, זאת הייתה טיסה דרך אנגליה. וכשהוא נחת בארצות הברית, הוא אמר שהוא מצא את הדינוזאור הזה דווקא באנגליה, וכשאריק הביא אותו הביתה, הוא הבין שהוא לא רוצה לשים אותו סתם בסלון, כי תסכימו איתי, למרות שזה נראה ממש מקורי, זה לא הדבר שהכי מתאים לשים בבית. ואריק חשב, וואלה, יש לי רעיון יותר טוב, אני אמכור אותו. אז מי רוצה לקנות דינוזאור במיליון דולר? והיה אחד שבאמת רצה. אז אריק כבר חשב, וואי, איזה טיול נפלא היה לי. גם ראיתי מדינה יפה בטירוף, וגם הרווחתי מיליון דולר. באמת, הלוואי שכל פעם הייתי מקבלת מיליון דולר אחרי שהייתי חוזרת מהחופשות שלי. לפחות מאחת מהן. אבל אריק חגג מוקדם מדי. כי כמה ימים אחרי זה, הוא קיבל תביעה. תביעה ממונגוליה! אין לי מושג איך הם ידעו שהוא מצא את הדינוזאור שלו דווקא שם, אבל לפי החוקים של מונגוליה, כל הממצאים הארכיאולוגיים שמצאו במונגוליה, הם שייכים למונגוליה. אז אם הייתם במונגוליה ומצאתם שם דינוזאור, הוא לא שלכם. אז זה שאריק לקח משם את החמוד המסכן הזה, זה רק אומר שהוא עבריין. וזאת פשוט הייתה הברכה. בקיצור, מסכן אריק, כי הוא לא רק איבד מיליון דולר, הכניסו אותו גם לכלא. וזה בטח ממש ממש לא נעים. כל שדה תעופה מפוצץ באנשי ביטחון. חלק מהם אנחנו רואים על מדים, ויש גם חלק לא קטן של סוכנים סמויים, שנראים כמו תיירים רגילים. הם מסתובבים בדיוטי פרי, כאילו מחכים למטוס. אבל המשימה שלהם זה כמובן לא לעשות קניות, זה להסתכל על אנשים, לשים לב על התנהגות חשודה, ואני לא סתם מספרת לכם עכשיו על זה, כי דווקא אנשי ביטחון כאלו תפסו את האישה מהסיפור הזה. המקרה הזה קרה בשדה תעופה בסאוטה. זה החלק הדרומי של ספרד שנראה
שנמצא באפריקה, ממש צמוד למורוקו. אז קיצור, זה היה יום רגיל, שדה תעופה היה מלא בתיירים, ולאנשי ביטחון היה מלא עבודה. ואחד מהם שם לב על אישה שמתנהגת ממש מוזר. היא הייתה ממש לחוצה, והיו רואים עליה שהיא מפחדת ממשהו. אבל היא הייתה נראית לא כמו אנשים שמפחדים לטוס. כי יש גם המון כאלו בשדה תעופה. היא כל הזמן הייתה מסתכלת לכל הכיוונים, הייתה בודקת שאף אחד לא מתקרב אליה, וצוות ביטחון החליטו לבדוק את המזוודה שלה. בהתחלה הם חשבו שהיא מנסה להעביר סמים במזוודה, והם כבר היו מוכנים לראות אותם בתיק, אבל כשהם פתחו את המזוודה, הם היו בשוק. כי מה שהם ראו שם זה היה ילד, ילד בן 8. הוא היה במצב קריטי, קרוב למוות. הוא היה ממש חלש ורזה, והם מיד פינו אותו לבית חולים. גם הם התחילו לברר את כל הפרטים, מהאישה הזאת, מאיפה יש לה את הילד, למה היא לא קנתה לו כרטיס טיסה ושמה אותו במזוודה. ותוך זמן קצר הסתבר שהוא בן של אחד הפליטים שעברו לגור בספרד, והגבר הזה, אבא שלו, פנה לארגון הברכה וביקש מהם שהם יעבירו לו את הילד, את הילד שלו שנשאר במדינה קוט דבואר. אבל כמו שאתם רואים, משהו הלך לא לפי התכנון. אנשי ביטחון תפסו את האישה, גם הם תפסו את ההורים של הילד, והם רצו להכניס אותם לכלא ליותר מ-40 שנה. ואתם מבינים שזה המון. תכלס זה מאסר לכל החיים. אבל בחקירה האבא הסביר מה קרה. הסתבר שזאת הייתה הטעיה של ארגון הברכה. הוא, האבא, חשב שהוא פנה לחברה שהייתה אמורה לסדר את כל הניירת שלהם ולהעביר את הילד שלו בצורה חוקית. הם ביקשו על זה המון כסף, והאבא היה בשוק שידע שהילד שלו בידיים של עבריינים. ולא רק שהוא במצב קריטי, שהוא זקוק בטיפול חריג, שפינו אותו לבית חולים. אבל אל תדאגו, הסיפור הזה נגמר טוב. כשהילד החלים והיה בריא, עשו לו כל המסמכים שצריכים כדי לעבור גבול, והוא טס לספרד לאבא שלו יחד עם מלווה. ויו, אני פשוט בשוק. איך למישהו עלה רעיון לשים ילד במזוודה? הסיפור הזה פשוט משוגע. ורק תדמיינו מה הרגיש הילד. בקיצור, אני באמת שמחה לשמוע שהכל נגמר טוב. הסיפור הזה קרה במקסיקו. בטח שמעתם סטיגמות שמקסיקו זאת לא אחת המדינות הכי רגועות בעולם. שם עולם הפשע הוא פשוט מטורף. קיצור, תסתכלו על האישה הזאת וגם על המזוודה שלה. מה נראה לכם? מה קורה כאן בתמונה? אולי מריה, ככה קוראים לה, אולי החליטה לצאת לחופשה ולקחה את המזוודה הזאת יחד איתה. יכול להיות. יכול להיות שהיא פשוט שמה במזוודה קניות שלה מהסופר, כדי שיהיה לה פחות כבד ויהיה יותר נוח לקחת את זה הביתה. כן, זה כבר לא נשמע כזה הגיוני, אבל יכול להיות, נכון? אבל לא זה ולא זה אפילו לא קשור לעיני. זה מה שיש לה במזוודה, זה החבר שלה. כן, היא שמה במזוודה הזאת את חואן, את הבן זוג שלה, כדי לעזור לו לברוח מבית סוהר. קיצור, הסיפור הזה התחיל בשנת 2007. חואן נכנס לכלא כי הוא היה פושע. כן, הוא היה סוחר נשק, והכניס אותו לבית סוהר ל-20 שנים. מריה, החברה שלו, כל הזמן הייתה תומכת בו. היא הייתה אומרת לו שאני אשאר איתך לנצח, אני אוהבת אותך, אתה הגבר הכי טוב בעולם. ואם יצטרך, אני אחכה לך אפילו יותר מ-20 שנה. אבל חואן לא רצה לחכות כל כך הרבה זמן, כי לא היה לו כיף בבית סוהר. אז עלה לו רעיון גאוני בראש. הוא אמר למריה לקנות מזוודה גדולה, ובפעם הבאה כשהיא תבוא לבקר אותו, שהיא תיקח את המזוודה הזאת יחד איתה. וכשמריה הגיעה עם המזוודה הזאת, העובדים של בית הסוהר מיד שמו לב עליה, כי אף אחד אף פעם לא בא לשם עם מזוודה. הם שאלו אותה, מה יש לך בתיק? והיא אמרה, סתם בגדים, אני פשוט יוצאת לחופשה מיד אחרי הביקור הזה. הם אמרו לה, אוקיי, תיכנסי. וכשבעוד חצי שעה היא יצאה מחדר ביקורים, אחד השומרים אמר לה לעצור ולפתוח את התיק. הוא אמר שהוא פשוט צריך לוודא שהכל בסדר. מריה נכנסה לפאניקה. היא לא ידעה מה לעשות. היא לא הייתה מוכנה לזה. היא לא הייתה מוכנה שמישהו הולך לבדוק אותה. כי היא כבר אמרה להם שהיא לקחה את המזוודה כי היא פשוט יוצאת לחופשה. אז כשהשומר הזה פתח את המזוודה, הוא ראה שם את חואן. הוא התקפל כמו קיפוד כדי להיכנס למזוודה, והוא היה בשוק שמלצו אותו. קיצור, זה בטוח לא היה אחד הימים הטובים בחיים שלהם. השומרים תפסו את חואן והחזירו אותו לכלא, וגם הם עצרו את מריה. ותוך זמן קצר היא גם נכנסה לבית סוהר. ומה למדנו מהסיפור הזה? שאם חואן היה יוטיובר, הוא לא היה נכנס לבלגן הזה.
תגידו, מי מכן היה רוצה שתהיה לו גורילה כזאת בבית? ואגב, הגובה שלה הוא קרוב ל-4 מטרים. אז אני לצערי לא הייתי יכולה לשים אותה בבית, כי היא פשוט תיתקע בתקרה. אבל מישהו בטח ממש, אבל ממש רצה שתהיה לו גורילה כזאת, עד כדי כך שהוא החליט לגנוב אותה. כן, זה קרה בשנת 2017 בטקסס. מישהו ראה את הגורילה הזאת בכניסה לחנות, ממש התלהב ממנה, ובטח אמר לעצמו שיהיה ממש כיף לקחת אותה הביתה. כמו שאתם רואים, זאת בובה מנופחת, אז הוא הוציא ממנה את האוויר, קיפל אותה וברח. כן, זה נשמע די מצחיק ואפילו מגוחך, אבל זה לא היה מצחיק לבעל החנות, כי הגורילה הזאת עלתה לו יותר מ-$10,000, וכשמישהו גונב לכם $10,000 זה לא מצחיק בכלל. אבל איך? איך אף אחד לא שם לב על זה? איך אף אחד לא ראה שמישהו לקח את הגורילה, שם אותה בתיק וברח? אבל בטח גנבים יודעים את העבודה שלהם, הם יודעים מה כדאי לעשות כדי לא למשוך תשומת לב. אולי הוא התלבש כמו טכנאי שבא לתקן את הגורילה. יכול להיות, כי בסרטון הזה כבר ראינו שאם מישהו שם סרבל טכנאי, נכנס לחנות, לוקח כספומט ויוצא איתו, אף אחד לא שם לב שמשהו לא בסדר כאן, כי כולם חושבים שזה בטח טכנאי שבא לתקן את הכספומט. בשנת 2003, ב-25 למאי, שני גברים נכנסו למטוס הזה וברחו יחד עם המטוס, באמצע היום, באמצע של שדה תעופה. אתם שואלים איך זה אפשרי? FBI גם שואלים את זה. וכל הקטע שעד היום לא מצאו את המטוס הזה בשום מקום בעולם, הוא פשוט נעלם, נעלם לגמרי. איך? איך אפשר לגנוב ולהחביא מטוס? זה לא משהו שאפשר לשים בתיק או בכיס, זה מטוס, הוא ענק. אז בקיצור, ביום הזה, ב-25 למאי, בן פדילה וג'ון מוטנטו, ככה קוראים לגנבים, פשוט עלו על המטוס וטסו לכיוון בלתי ידוע. כמובן, הם לא קיבלו שום אישור לעלות באוויר. אגב, שני הגברים האלו, הם עבדו בשדה תעופה, וחודש לפני שהמקרה הזה קרה, הם עזרו לטכנאים לתקן את המטוס. אחותו של בן פדילה אומרת שמה שקרה זה לא מובן לה בכלל, כי בן הוא לא כזה בן אדם שיכול פשוט לגנוב משהו, במיוחד מטוס. אז היא חושבת, אני חושבת שמישהו הכריח אותו לעשות את זה. אולי מישהו איים עליו, אמר שהוא יהרוג את כל המשפחה שלו אם הוא לא יעשה את זה. אגב, כשבפעם הראשונה ראיתי תמונה של בן, חשבתי, וואי, הוא כל כך דומה לביל מורי, לשחקן הזה. נכון, הם נראים כמו אחים. אז בקיצור, למה הם גנבו את המטוס? ולאן שלושתם נעלמו? בן, ג'ון והמטוס. זה נשאר תעלומה עד היום. מה יכול להיות מוזר בהמבורגר עם צב חי? כלום! זה בדיוק מה שחשב גבר סיני בשם לי. הרעיון הגאוני הזה לשים צב חי, צב שהיה חיית המחמד שלו, בהמבורגר, לשים את ההמבורגר בשקית ואת השקית לשים בתיק, ובצורה כזאת לעבור בדיקת מזוודות. הוא היה טס לחופשה לחול, ולפי מה שהוא מספר, הוא לא רצה להיפרד מהחבר הכי טוב שלו מהצב, אפילו לשבוע אחד. ואתם יודעים שאסור להעביר בעלי חיים בלי מסמך, במיוחד צבים. ולי, כדי לא להסתבך עם מסמכים, חשב שאף אחד לא ישים לב אם הוא ישים את הצב שלו בהמבורגר, וזהו. אבל כמו שאתם מבינים, זה גם לא עבד. כשעובדים בשדה תעופה ראו במסך את השריון ואת הרגליים ואת הזנב של הצב, הם ביקשו מלי לפתוח את התיק ולהראות מה יש לו שם בשקית. אבל לי התחיל להסביר שהכל בסדר, שזה פשוט המבורגר ויש להם תקלה במסך, שאין לו שם צבים. אבל הם בכל זאת דרשו ממנו לפתוח את התיק, וכשהם פתחו את התיק הם בטח ראו את ההמבורגר שזז. כל הצוות היה פשוט מת מצחוק, כי זה באמת מקרה ממש ממש מצחיק. אבל הם בכל זאת לא נתנו ללי להעביר את הצו למדינה אחרת, אפילו לשבוע של החופשה שלו. אבל אל תדאגו, לי התקשר לחבר שלו וביקש ממנו לאמץ את הצו לשבוע. וגם הוא קיבל קנס, לא גדול מדי, אבל בכל זאת קיבל, כי זה לא חוקי. ווואי, איך הוא הגיע לרעיון כזה בכלל? לשים צב בהמבורגר. מה? ונראה לי שעד שהוציאו אותו משם, הצב כבר אכל חלק מהבית שלו. כי צבים פשוט לא יכולים לוותר על מלפפונים וחסה. לפחות זה מה שסיפרו לי. כי אין לי צב, למרות שאני ממש ממש הייתי רוצה לאמץ אחד כזה. אבל אסור לעשות את זה. בגלל זה יש לי בבית את החתולה שלי, ובעוד כמה חודשים אנחנו הולכים גם לאמץ כלב. זה גם אחד החלומות שלי. מה נראה לכם? 94 אייפונים זה הרבה או מעט?
לדעתי זה תלוי. אם למשל ביום כשאפל מוציאה דגם חדש, אתם תבואו לחנות שיהיו בה רק 94 אייפונים, רוב הסיכויים שלא תוכלו לקנות פלאפון לעצמכם, כי פשוט לא תספיקו. אבל אם זה 94 אייפונים שמישהו מנסה להבריח אותם, זה כבר נשמע כמו שיגעון. קיצור, לגבר הזה מהונג קונג עלה רעיון נפלא בראש. הוא חשב שאם לקנות אייפונים במפעל, בזול, ולמכור אותם במדינה אחרת, הוא יוכל להרוויח הרבה כסף. הוא סוף סוף יוכל לקנות אוטו שהוא רוצה, או לקנות עוד יותר אייפונים, עוד פעם להבריח אותם, ולקבל עוד יותר כסף. אבל כמו שאתם מבינים, משהו הלך לא לפי התכנון. הגבר הזה ניסה לעבור את הגבול ברגל. ומשמר הגבול כשראו את הגבר הזה, מיד שמו לב שמשהו לא בסדר איתו. הייתה לו הליכה די מוזרה. כשהוא היה הולך, הברכיים שלו כמעט לא היו מתקפלות, ובכלל מהצד זה היה נראה כמו הליכה של רובוט. אז הם ביקשו ממנו לעצור, לפתוח את התיקים שלו, כדי שהם יוכלו לבדוק אותם. הוא אמר, אוקיי, אין בעיה, בבקשה, תסתכלו, אין לי פה שום דבר חשוד. ובתיקים באמת לא היה משהו יוצא דופן. סתם בגדים שלו, מכנסיים, גרביים, תחתונים, מה שיש במזוודה של כל אחד מאיתנו כשאנחנו יוצאים לחול. אבל כשביקשו ממנו לעבור דרך גלי מתכת, הוא התחיל לצפצף כמו משוגע. העובדים אמרו, שמע, אנחנו צריכים לבדוק גם אותך, תיכנס איתנו לחדר בבקשה. וברגע הזה הוא הבין שהתוכנית שלו נכשלה. כשהוא הוריד את הבגדים, העובדים של משמר הגבול ראו שריון מאייפונים. כן, הוא עשה מהם שריון שהוא שם כאן באזור הבטן ובאזור הגב, ולא רק, הוא גם עשה מכנס קצר מאייפונים. כי כמו שאמרתי, היו לו שם בדיוק 94 פלאפונים. ותקשיבו, באמת, אני לא מבינה איך אפשר להיות עד כדי כך מטומטם כדי לעשות את זה. למה הוא היה מצפה? שאם הוא יזוז כמו רובוט זה לא ימשוך תשומת לב? ומה הוא באמת לא לקח בחשבון שיכולים לעצור אותו? מה הוא חשב? מה הוא יסביר להם? או שהוא פשוט לא חשב על זה וזה לא היה בתוכניות שלו. כי מה אפשר לספר במצב כזה? שזה לא האייפונים שלי? ושאין לי מושג מאיפה יש לי אותם? ברצינות, אני בחיים לא יבין אנשים שעושים את זה. אוקיי, יש אנשים חכמים שכיף להם לעשות קומבינות, אבל אם אתה יודע שאתה לא הבן אדם הכי חכם בעולם, למה אתה עושה את זה? או שאף בן אדם מטומטם לא חושב על עצמו שהוא מטומטם? כן, נדמה לי שזאת בדיוק הייתה הסיבה. יש עבריינים שחולמים לגנוב יהלומים. יש כאלה שהחלום הגדול שלהם זה לעשות שוט בבנק, לקחת את כל הכסף ולברוח. ויש אנשים שזה נשמע להם משעמם מדי, והחלום הגדול שלהם זה לגנוב עץ. כן, לגנוב עץ. ויאר, אולי יש מישהו מכם שגם חולם על זה? לא? כן, אני מסכימה, זה חלום די לא סטנדרטי. כי אפילו אם מישהו גונב עץ בשבילי, מה אני הולכת לעשות איתו? למה אני צריכה עץ? אבל אם זאת רק הייתה פנטזיה של מישהו, ואם זה לא היה קורה באמת, כמובן לא הייתי מספרת לכם על המקרה הזה בסרטון. בקיצור, הסיפור הזה קרה בקנדה, בוונקובר. פעם, עובדים של שמורת טבע קיבלו מכתב, ובמכתב היה כתוב שמישהו שם לב שאחד העצים ביער נראה די מסוכן, שכל רגע הוא יכול ליפול ולהרוג את מישהו. ומי שכתב את המכתב ביקש לסדר את העניין, כי באמת אף אחד לא רוצה שזה יקרה. אף אחד לא רוצה ללכת לעשות טיול בשמורת טבע ולא לחזור ממנו. אז המנהל של שמורת הטבע התייחס למכתב בשיא הרצינות ושלח אנשים למצוא את העץ ולהפיל אותו, כדי שהוא לא יגרום נזק לאף אחד. אגב, זה היה עץ ענק, הקוטר שלו היה 3 מטרים. הוא היה ממש גבוה, כי זה היה ארז והוא היה די ישן. הוא היה בן יותר מ-80, הוא גדל כבר יותר מ-80 שנה. אבל אתם יודעים מה קרה אחרי שהעובדים קרתו את העץ? יום למחרת הוא נעלם. כן, הוא פשוט נעלם. הסתבר שמי ששלח את המכתב היו העבריינים. פעם הם מצאו את העץ, וכשהם רק ראו אותו, הם הבינו שאם למכור את העץ אפשר להרוויח המון כסף. כי האיכות של העץ הזאת היא ממש טובה, והוא גם ענק. רק הבעיה שהעץ הזה הוא א' ענק, אז לכרות אותו זה לא קל בכלל, ובטח ובטח זה ייקח כמה ימים. גם הם פחדו שהעץ הזה יכול ליפול על אחד מהם, ואמרתי לכם, העץ הזה הוא כמו בניין, ואם בניין נופל עליכם, אתם מיד הופכים לפיתה, ופיתה כבר לא יכולה למכור את העץ ולהרוויח הרבה כסף, כי היא כבר לא צריכה אותו. אז הם לא רצו שזה יקרה. וגם הם היו מבינים שאם פתאום הם יבואו ליער ויתחילו לעבוד במסור חשמלי, רוב הסיכויים שזה ימשוך תשומת לב של העובדים של שמורת הטבע, והגנבים
הצדדים במקום למכור את העץ ולקבל ממנו כסף, יצטרכו לשלם כנס, כנס ענק, כי זאת שמורת טבע, ואסור לקחת משם עצים ולמכור אותם. אז המכתב שהם שלחו זה היה חלק מהתוכנית שלהם. הם רצו שעובדים בעצמם יעשו את רוב העבודה, והדבר היחידי שישאר להם לעשות זה רק להשיג איפשהו מסעית ענקית ולברוח עם העץ הזה כמה שיותר רחוק. האמת, אין לי מושג איך הם הצליחו לעשות את זה, כי הארז הזה הוא ענק, הוא גבוה מאוד. ואיך הם הביאו לשם מסעית? ובכלל, מה היה האורך של המסעית הזאת? נראה לי שהם היו צריכים להביא לשם אשכרה רכבת. אבל כל הקטע שהם באמת ברחו ואף אחד לא שם לב עליהם, ומה שנשאר מעץ זה רק התחתית שלו. אז אם מתי שתהיו בקנדה, תוכלו להצטלם שם, ומי שעושה את זה, שלחו לי את התמונה, כי באמת יהיה לי מעניין לראות את המקום. ומה נראה לכם? מה הדבר הכי גדול שגנבו עד היום? כן, אני מסכימה, מטוס זה באמת דבר לא קטן. אבל חשבתם פעם שאפשר לגנוב הר? זה נשמע לכם כמו פנטזיה של בן אדם משוגע? זה בטח בגלל שאתם אף פעם לא הייתם בכפר חמטה בהודו. כי שם כולם יודעים שזה אפשרי. ולא רק יודעים, הם גם עושים את זה. לאט לאט כמובן. כי אפשר פשוט לבוא לקחת הר ולברוח. זה אפילו לא מטוס שאפשר להטיס אותה. התושבים של הכפר כל יום עולים על ההר, ובמשך 11 שעות הם מרסקים אבנים, וכל שנה הגובה של ההר חמפט פחד יורד ויורד. אגב, למה אמרתי שהם גונבים את ההר? כי לעשות את מה שהם עושים זה לא חוקי. כי הם שוברים את ההר, לוקחים משם את האבנים, ומוכרים אותן לקבלנים בתור חומר בנייה. והם עושים את זה כי זה מקור הפרנסה היחידי שלהם. כן, בכפר הזה אין עבודה. בכלל, ואם האנשים האלה לא יעשו את זה ולא יעברו כל יום על החוק, פשוט לא יהיה להם מה לאכול. הממשלה כבר כמה פעמים ניסתה לעשות עם זה משהו, הבטיחה שהם יכניסו לבית סוהר כל אחד שמתקרב להר, שכל מי שבא ולוקח משם את האבנים יקבל קנס ענק. אבל זה עדיין לא עצר את אף אחד. פעם אפילו איש עסקים אחד ממש גדול אמר שזה ההר שלו ושעולים לשם רק העובדים שלו. הוא עשה את זה לא כדי להרוויח כסף, הוא פשוט רצה שהממשלה כבר תעזוב את האנשים המסכנים האלו, ושהם יוכלו לעלות לשם ולהתפרנס בלי לפחד שמחר הם יכנסו לבית סוהר. אבל רק תחשבו, אם זה יימשך ככה, בעוד כמה שנים ההר הזה פשוט ייעלם, כמו המטוס מהסיפור הקודם. אתם בטח ראיתם בסרטים איך עבריינים מבריחים סמים ממדינה למדינה. הם בולים שקיות עם סמים, וכשהן נמצאות בקיבה שלהם, אף אחד לא יכול לדעת שזה שם. שוב פעם, לפחות זה מה שראיתי בסרטים, ומישהו שבטח גם ראה סרטים כאלו, החליט שהוא יכול להעביר באותה שיטה קילו של זהב. קילו אחד, זה המון. הוא בלע כמה גושים של זהב טהור, תכשיטים, מטבעות. ומה שהיה גדול מדי כדי לבלוע, הוא החביא בתחת שלו. כן, הוא באמת חשב שזה רעיון גאוני. אבל כמו שאתם מבינים שעם קילו של זהב במערכת עיכול קצת קשה ללכת, ואנשי ביטחון מיד קלטו שמשהו לא בסדר שם. הם ראו שהוא פשוט צולע וגם נראה די לחוץ. וכשהם בדקו אותו בגלי מתכות, הוא כולו היה מצפצף. כמובן הם לא שחררו אותו, ולא נתנו לו להיכנס למטוס. לפי מה שהוא סיפר להם, הוא היה רוצה לטוס להודו כדי למכור את הזהב ולהרוויח כסף. ואיזה באסה שהחלום שלו לא התגשם. ועוד יותר גרוע, הוא גם קיבל כנס ענק על זה. ומה למדנו מהסיפור הזה? שלא צריך לעבור על החוק ולהחביא דברים בתחת. יואו, טוב ששום דבר לא נתקע לו שם. תגידו, מה נראה לכם? עד כמה זה נוח להסתובב עם כמה עשרות קוליברים במכנסיים שלכם? לא, לא השתגעתי, זאת שאלה ממש רצינית. אז רק תדמיינו עד כמה עובדים של שדה תעופה היו מופתעים כשתפסו גבר כזה. גבר שבמכנסיים שלו היו קוליברים. קוליברים חיות. הגבר הזה היה מתכנן לטוס לדנמרק כדי למכור שם את הציפורים המסכנות האלו. אבל במקום דנמרק הוא נשאר בקיין. ונשאר שם לכמה שנים. כי כמו שאתם מבינים, הוא נכנס לבית סוהר. כי להבריח בעלי חיים זה נגד החוק. ויואו, כשאני מסתכלת על הציפורים המסכנות האלו, בא לי לבכות. רק תסתכלו מה הוא עשה להן. כדי שהן לא יברחו, הוא שם כל אחת מהן בכיס מבד, ואת הכיסויים האלו עם קוליברים הוא הדביק למכנסיים שלו. אבל אוקיי, נגיד הציפורים לא היו בורחות. אבל מה הוא חשב, שאף אחד לא ישמע קולות של הציפורים מהמכנסיים שלו? שהקוליברים האלו פשוט ישבו בשקט?
מוות? אז כמו שאנחנו רואים לעבריין הזה, גם לא היה יותר מדי שכל בראש. וזה טוב, במיוחד לציפורים. ואגב, אתם יודעים מה הכי מעניין? זאת לא הייתה הפעם הראשונה כשהוא ניסה להבריח משהו, או מישהו. כל הקטע שזה היה הניסיון השני שלו. אבל אם חשבתם שהניסיון הראשון היה מוצלח, זה לא נכון. כי בפעם שעברה, גם תפסו אותו, וגם הכניסו לכלא. הוא העביר שם כמה שנים, ובטח חשב שהדבר הכי חכם שהוא יכול לעשות אחרי שהוא יצא, זה שוב פעם לנסות להבריח בעלי חיים נדירים. מה לעשות, אם בן אדם הוא סתום, זה לא ניתן לטיפול. אני ממש אוהבת לאכול פנקייקים עם סירופ מייפל, כי זה שני דברים שהולכים הכי טוב ביחד. אבל בקנדה הם שמים סירופ מייפל כמעט בכל דבר. בגלידה, בסלט ואפילו בהמבורגר. אבל אוקיי, מתכונים עם הסירופ הזה זה מה שפחות מעניין אותנו. ומה שכן מעניין זה שמישהו גנב יותר מ3,000 טון של סירופ מייפל במפעל, שזה שווה קרוב ל-15 מיליון דולר. כמובן, הוא לא עשה את זה ביום אחד. הגניבה הזאת הייתה נמשכת שנתיים. ויו, בחיים לא חשבתי שאפשר להרוויח כל כך הרבה כסף על סירופ מייפל. 15 מיליון דולר. בכסף הזה אפשר לקנות 15 וילות, 30 מוניות ואפילו כמה מטוסים, אם מישהו צריך אותם כמובן. ובטח, כמו שכבר אמרתי, הסיפור הזה קרה בקנדה. כי איפה עוד מייצרים סירופ מייפל בכמויות כל כך גדולות? בקיצור, זאת בטח אחת הגניבות הכי גדולות והכי מתוקות. ווואי, איך בא לי פנקייק עם סירופ מייפל עכשיו? סיפרתי לכם עליו והבנתי שאני ממש רעבה. עכשיו תחשבו ותגידו, עד כמה אתם אוהבים ביצים? כן, אני שואלת אתכם ברצינות, כי זה חשוב. ועכשיו תגידו, אם יש מישהו מכם שאוהב ביצים עד כדי כך, שמוכן לעשות מהם כובע, ולהסתובב בכובע כזה כל יום. יש מישהו? אבל 100% שאם גרג דה סילבה, הגבר הזה, היה עוקב אחרי הערוצים שלי, הוא כבר עכשיו היה כותב לי בתגובות שכן, אני הייתי מוכן לעשות את זה. כי הוא בן אדם שיש לו כובע בביצים הכי גדול בעולם. בכובע הזה יש יותר מ1,000 ביצים. אבל אמרתי שיש לו את הכובע הזה. לא, זה לא נכון. היה לו אותו. כי גנבו לו את הכובע. וזה קרה בגרמניה. בטח זה עוד מעריץ ביצים משוגע, שגם רצה שיהיה לו כובע כזה, אבל הוא לא רצה לבזבז זמן כדי להביא 1,000 ביצים ולעשות מהם כובע משלו. הוא רצה לקבל אותו מיד, ובגלל זה הוא גנב את הכובע. יש לי רק שאלה אחת, איך הוא ברח איתו? איך? כי אין דבר שמושך תשומת לב יותר מהכובע הזה. רק תדמיינו, אתם מטיילים בעיר באמצע היום, ופתאום באחד הרחובות רואים גבר שרץ עם כובע כזה על הראש. הייתי בשוק נראה לי, הייתי מיד מוציאה את המצלמה ומתחילה להצלם אותה. וגם מעניין איך הכובע הזה לא היה מתקלקל, כי זה ביצים, וכשהן מתקלקלות הן מתחילות להסריח. נראה לי שזה היו ביצים ריקות, כי קשה לי אפילו לדמיין איך אפשר להרים 1,000 ביצים ולשים על הראש, כי זה כבד, ממש כבד. ומה היה הדבר הכי מוזר שגנבו לכם? לי גנבו את כל הברביות שלי כשהייתי בקייטנה. אולי זה לא כזה מוזר, אבל זה היה ממש ממש כואב. בדרך כלל במטוס טסים אנשים חיים, ורק תחשבו איזו הפתעה הייתה אם פתאום לידכם הייתה מתיישבת גופה. לא מתיישבת בעצמה, כי זה הפתעה יותר מדי. מישהו פשוט שם גופה בכיסא לידכם, גופה של בן אדם, כי זה בדיוק מה שכמעט קרה באחת הטיסות. פעם משפחה מאימא, אבא והבת שלהם החליטו להעביר חופשה בחול. היה להם כיף, אבל בגלל שההורים היו ממש זקנים, אחד מהם נפטר ממש ביום האחרון של החופשה. קורה, מה לעשות? וכדי לא להסתבך עם ניירת, האימא והבת שלה החליטו פשוט לקחת אותו חזרה במטוס, את הגופה שלו. כי יש לו כרטיס טיסה, יש לו דרכון, הוא לא יעשה יותר מדי רעש במטוס, אפילו לא יבקש ארוחת צהריים. רק יתרונות יש כאן. הם השיגו בשבילו כיסא גלגלים ונסו לשדה תעופה. וכשהם היו עוברים בדיקה, אנשי ביטחון שמו לב שהגבר הזה כל הזמן יושן. ולא רק יושן, הוא גם כל הזמן היה נופל מהכיסא ולא מתעורר. אבל אשתו אמרה, אל תדאגו, זה בסדר, הוא תמיד יושן ככה. והשיא היה כשאחד העובדים ניסה להעביר אותו למטוס, הרים אותו מהכיסא והרגיש שהגוף שלו ממש קר. קר כמו קרח. בטח הוא היה קר כי הוא מת. בקיצור, לא נתנו להן להכניס אותו למטוס, ואמרו שאם הן רוצות להעביר את הגופה, הן צריכות לעשות את כל הניירת, וגם לשלם קנס. כי מה שהן ניסו לעשות זה לא חוקי בכלל. ותקשיבו, היום אני כל פעם מופתעת מאנשים. איך אפשר לעשות דבר כזה? איך בכלל מישהו עלה רעיון לקחת גופה למטוס? איך? ואני אפילו לא יודעת מה מכל מה שהראית
שהראיתי לכם עכשיו הפתיע אותי יותר, כי הכל היה הזוי. ומה היה הכי מוזר לדעתכם? תכתבו בתגובות. וגם תירשמו לשני ערוצים שלי, תצפו בסרטונים האלו, וניפגש בסרטון הבא. ביי!